הערב בתוכנית, תחקיר מיוחד סביב נושא כואב, שהוסתר על ידי צה"ל עשרות שנים. מאז הקמת היחידה ועד היום, עשרות, אולי אף מאות של לוחמים יוצא סיירת גבעתי, סובלים מתסמינים קשים של פוסט-טראומה כתוצאה מהשירות בסיירת. היום בתוכנית, מספר לוחמים אמיצים, יוצא היחידה, הסכימו להתראיין בעילום שם, לשבור את קשר השתיקה ולחשוף בפנינו מעט מהצלקות הנפשיות הקשות שהם נושאים מתקופת השירות שלהם ביחידה המובחרת. יש הרבה רגעים שלא יודעים מה... אנשים לא מבינים מה קורה לי. אנחנו הולכים בקניון ופתאום יש זיג, אז אני נכנס אליו. יש לי בעיה עם חולצות לבנות. אני רואה חולצה לבנה, אני מרגיש צורך לכתוב עליה את השם שלי. כשידבר על זה, זה שאני... אני אוהב לוף. כשמזמינים אותי לבית של חברים, במיוחד אם זה בלילה, כשאני נכנס, אני בודק כל פינה. מוציא את המצעים, בודק שאין אמל"ח. כל הקטע הזה שאתה פתאום רואה קהל, עומד באמצע, לא משנה מה, אני עושה מעבר קהל, דוחף אותם, מעיף אותם. את הקליק הזה של הקופסת שימורי והריח הזה מפשט והריריות הזאת שיש על הבשר. תפסתי את חמותי במטבח. עכשיו ברור לי שהיא מחביאה אמל"ח. אני יודע את זה, אני רואה את זה בעיניים שלה. ואני צועק עליה, איפה התעודות שלך? ואני אומר לה בקול רם, ג'יבל אוויה, ג'יבל אוויה. והיא לא יודעת מה אני רוצה ממנה, היא בכלל פולניה. בבית זה מאוד חשוב. אם אתה עולה עם חברה שלך, אתה חייב להחליף צד. מה, שניכם תיכנסו מאותו צד? ישר אני עובר, היא לא מבינה מה קורה. היא באה לפתוח את הדלת, ככה עשתה. אני אומר לה שתהיה מוכנה, שאם עושים את זה שקט או נכנסים מהר. היא לא מבינה מה אני עושה. לפעמים היא הולכת עם העקבים, דופקת העקבים. חושפת אותנו ישר, איך אפשר להיכנס ככה לבית. ואני לוקח לחמניות, ואני מועך אותן, יש לי בטריה, עושה אותן דקות כאלה, ואני יוצא מהבית, אף אחד לא יודע, ואני נכנס לשיח, יש לי שיח בגינה, ואני יושב שם. אני יושב, אני מתצפת על השכנים. עכשיו, לוף, כמו בשר טוב, יש פונקציה של התיישנות. יש לי מרתף בבית. יש לי ינות ולוף. אמיתי. לפעמים אני עוזר לאמא שייכת בסופר, אבל היא חושבת שיכולה לקנות כל מיני מוצרים. במבה. אני אומר, לאמא, תגידי, את שוגעת? אז בי במבה, קחי תמרים. תמרים זה גם בריא. שקט. אפשר להוציא את כל החרצנים מראש. נארוז את זה יפה. נשים את זה, אפשר לבקם את זה. קרפצ'ה אלוף יכול לבוא טוב, זה דואג לפוס אותו דק דק דק. היא באה בסופר, מושכת ביסלי, רואה כמה רעש ביסלי עושה. היא פותחת את זה, ואז ה... לא ווייז, לא גוגל מפס, לא מפה, לא בטיח. אנשים שואלים אותי איך להגיע לאיזשהו מקום, אני אומר להם, תלמדו את הציר לבד. לא מדבר איתכם, שלום שלום וממשיכים. מישהו ישיר פה ביסלי. נסה לעשות לי את זה בשקט עם פס סגור. מה היא מתאמצת? אני שומע את זה עד ג'באליה. ככה קצת בלסמי ומלח גס למעלה, הם... יש לי בגינה עמדת קבר, אלמנת קש בשירותים. ימים אלמנת קש בשירותים. לא מצליח להבין את הרעשים המטורפים האלה. טק, טק, טק. לוקחת שתייה, ואז זה מריש. מה היא לא יודעת? פתחת ממיה, סיימת ממיה. אם היא רוצה שתתחלק איתי, אבל מה זה הרעש הזה? וזה מטלטל. מטלטל. אומרים שסגול לא יורד במים, אבל מתברר שהוא גם לא יורד אחרי טיפול פסיכולוגי אינטנסיבי. תודה שהייתם איתנו. אנחנו מחזקים את כל יוצא סיירת גבעתי באשר הם. תמשיכו להיות תותחים. בשבוע הבא, תחקיר מקיף, למה סיירת צנחנים כוסיות?